שלום לכולם. כל מי שמתבונן בפרשיות השבוע של יציאת מצרים, משמות עד סוף בשלח, שם לב שתורה חוזרת כמה פעמים ואומרת, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם, ימינך השם ידרי בכוח. כל מה מדובר על יד השם. וגם כל עשר המכות אנחנו קוראים, גם כל קריאת ים סוף, שהכל פועל דרך היד של משה. אז זה היד של משה או היד של... אז הקדוש ברוך הוא את היד שלו שם בתוך היד של משה. זה חייבים להבין את הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מוליך לימין משה זרוע תפארתו. כך אומר הפסוק, לימין יד משה, גם הימין של הקדוש ברוך הוא, ימינך השם נדרי בכוח. ככה זה היה, כך כולם ראו, כך הייתה מכה דם, צפרדע, כך היו כל המכות, וזה מאוד משמעותי, כי הקדוש ברוך הוא יכול לפעול גם לא דרך משה רבן, יכול לפעול ישר, אבל הוא בוחר לפעול בעולם דרך עם ישראל. אחרי שראינו איך זה עובד אצל משה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, ראינו, רואה בני ישראל רואים, הם מבינים גם מה זה העניין של התפילין. התפילין, אנחנו אומרים, למה והיה לאות על ידיך או תוטפות בין עיניך? כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. אז מה זה קשור? אומרים חכמנו, שמה שהיה אצל משה קורה אצל כל אחד ואחד מישראל. כל אחד מאיתנו. אם הוא מתבונן ומבין, אז הכוח שמניע אותו, שמחיה אותו, שמזיז אותו, שתן לו עוצמה וכוח, זה הכוח של הקדוש ברוך הוא. ממש כך. כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי ידלק שור, אומר דוד המלך. וזה עניין של תפילין. תפילין הם נותנים לך את הכוח של הקדוש, אתה מתחבר למטען, אתה מקבל את הכוח האלוקי. אם אדם מתבונן בדבר הזה, אז מצד אחד, הוא מלא עוצמה, עוצמה. הוא מבין איך עם ישראל מנצח את כל אויביו. כן? כי הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, הוא שוכן בתוך עמו ישראל. אבל הוא גם מבין שאם זה כך, אז הניצחון מובטח, ההצלחה מובטחת. רק צריך לדעת להכיל את האור הגדול הזה. להכיל אותו בענווה גדולה, אבל גם בעוצמה גדולה, והולך אתכם קוממיות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את הכוח להבין ולהכיר את הכוח הזה, ולהשתמש בו בצורה הכי טובה שאפשר. בהצלחה.